קרניבורים יקרים מעניינים, אנחנו כאן בירושלים, בשכונת משכנות שעננים. שמעתי, יש פה מסעדה שחייבים לבקר בה. ואם כבר אנחנו כאן בירושלים, אז בואו נזמין את קפטן ביתר ירושלים, עידן ורד. אהלן. אהלן. מה קורה? מעניינים. בסדר גמור. איך אתה? מצוין, רעב מאוד, האמת. אז בואו נאכל משהו. יאללה, בוא נתאם. נבשל ונאכל ונבקיע גול. בוא נתאם בראש. עידן, אני רואה שאתה לבוש, מוכן, כמו לפני משחק. בול. אז בוא נגיד משהו לצופים, אנחנו כאן במסעדת טורו, מסעדת טורו במשכנות שעננים, המקום כשר, מומלץ מאוד להגיע, תכף תראו גם למה. עידן פה איתי והוא יחווה דעה. טוב, אז עידן, יש לנו כאן אסדו מאושן, ברוטב תמרינדי, אתה מוזמן לאכול. נראה הצגה. אני יודע לך שיש האומרים שזה שווה ערך לגול. אני חושב שזה חד משמעית ברמה של גול מבחינת העושר בפה והתשוקה שזה עושה לך. אתה יודע, אני חייב גם לטעום. תראה איך זה מתפרק. תשמע, זה... תראה איך זה מתפרק, ממש. אני מרים... חוויה קולינרית. מדהים. אתה מרגיש את האישון, את הכיף. ממש שערות, תראה. שערות אסדו, באישון. אני מרים אותו, הכל מתפרק. אני... זה הכיף, זה הכיף, זה הכיף, תאמין לי. אין מילים. ועכשיו נעבור למנה הבאה. יש פה מנה שמבחינתי זה השלושר בכדורגל. זה פילה. כבד אבז, שזה בעצם טורנדו רוסיני, עם הרבה מאוד דברים טובים. אני עכשיו אכין לך הכנה לגול. בישול, מה נקרא? בישול. עידן, הגיעה לנו המנה השנייה והשלישית. יש לנו כאן פיקניה, שזה בעצם התחת של הפרה, חלק אחורי, כשר. חשוב להדגיש כי חלק אחורי הוא לא כשר, כמי ששומר כשרות, וכאן המקום כשר, אז מביאים לנו את הנתח הזה בצורה כשרה, שהורידו לו את הגיד. יש לנו פה פריים ריב על העצם, שזה בעצם אנטריקוט. עכשיו אני אתן לך לטעום. מקווה שאתה רעב. אני רעב מאוד. תראה. וואו. איזה יופי. אמנות. ממש, השף, תכף יקראו לנו השף. אני נותן לו איזה דיבור קטן. חייב. איזה יופי של צבעים. אתה מוכן? פתאום? אני מוכן. אני אתן לך את החלק הכי טוב, בלי שומן, כמו שאתה אוהב. מעט מלח. מעדן. גן עדן.
חוויה. איזה כיף, תדע לך. חלק הזה אתה חייב איתו. חלק... מה אתה תגיד, אני אעשה. שהכי קרוב לעצם. ככה איכשהו. טעמים מודגשים. ממתק. בדיוק. ממש. לא המילה, ממתק. ממש. עכשיו אנחנו חייבים לאכול את הפיקניה הזו, ברוטב צ'ימיצ'ורי. גידל, שאתה אוכל בלי השומה, אני מוריד לך אותה, זה הפס, מגלגל אותה. קצרון. ממתק, בבקשה. לארבעה. כל טעם, טעם שונה. מלא חיים. תגיד לזה, לצופים. כל טעם הוא טעם שונה, וכל טעם זה משהו מיוחד. הפיקניה עצמה היא עברה תהליך של עישון. וואו. תהליך עישון זה בעצם לא צליעה. זה הפייבוריט שלי. גם שלי. הפיקניה זה הפייבוריט שלי. עד היום אני, סליחה, עד היום אני לא קראתי את זה. עכשיו אני מוכר לצד. אבל מאושן. מאושן? מה שתגיד. עכשיו גם אני... וואו. מה? גם אני איתם בדיוק איך שעשיתי, לגלגל אותה. מושלם, מושלם, מושלם. הפיקניה זה פיקניה. פיקניה. זה המילה. עידן, איזה כיף היה לנו פה. טעים. אוויר של ירושלים. תענוג. אין על ירושלים, באמת אין על ירושלים. האוויר, האווירה, האנשים, המסעדה הזו, תדע לך. אני אישית לא הכרתי אותה לפני. עכשיו אני מכיר. מסעדה מדהימה שאני חייב להמליץ עליה. אתה עוניץ? בחום, באהבה. האמת שאני פה כבר 5 שנים בעיר, ואני לא הייתי פה הרבה פעמים, ומעכשיו אני מבטיח לך שאני אגיע לפה הרבה והרבה והרבה. האוכל פה מדהים, והאוויר פה זה האוויר הכי טוב בעולם, ביחד עם הסטייק, והשירות, והטעם שנשאר לך בפה אחרי כל ביס, אני אגיע לפה כל פעם. אם אתה רוצה לבוא איתי, באהבה. נבוא. שף, חברים. שף, תבוא לפה. אנחנו רוצים לדבר איתך קצת. אני אביא לכם כיסא. כן, תביא כיסא. טוב, יש לנו פה קינוח שנראה מבחינתי מדהים. מה יש כאן? יש לכם פה בונבון שוקולד, הוא נקרא. כדור שוקולד. בפנים יש מוס נוצ'לה. מתחת שטרויזר של נוצ'לה גם כן. נוצ'לה, מה זה אומר? נוצ'לה זה אגוזי לוז. נוצ'לה, אנחנו משתמשים במחית שלו, זה ממש כמו הזהב של הנוצ'לה. יש לנו פה קרם פטיסייר, דובדבני המרנה, מרנגים. צריך לשבור את הדבר הזה? לתת מכה ולשבור את הכדור. מנים? יאללה. לשבור את הכדור, אתה, עידן. לשבור את הכדור, יאללה, בכבוד, חברים. אני לא טוב בשבירת קינוחים, ולשבור כדורים, רק לבעוט בהם, אני יודע. באיזה ימים? ראשון עד רביעי, הרבה בשר, אירועים פרטיים, מינימום 10 סועדים, והבשרים האיכותיים ביותר, בין מה שאכלתם פה היום, ועוד מבחר גדול של בשרים שניתן לבחור, כולל בשר מהשנה, כולל הגריל, בשר בסוביד, כל הבשרים האיכותיים והטובים. מדהים. אנחנו סיימנו פה. לרגע לפני שאנחנו הולכים, אני צריך לשלם. אני צריך לשלם? באהבה. אז כאן נהוג בקודש. הבאתי לך בחולצה חדשה של הקבוצה מספר אחת בארץ. ללא ספק. בירושלים, עם השם והמספר שלי, באהבה. איזה יופי. על כל הפינוקים. זה מספיק. תודה רבה לכם. תודה לכם. תודה רבה. היה מדהים, טעים.